3 סימני הזהרה שהעדשות מגע לא מתאימות לי. תישארו עד הסוף, כי העניין של העדשות מגע זה עולם מטורף, שאני רוצה שתהיו מודעים אליו. קודם כל שתדעו להרגיש מתי העדשות מגע הן מתאימות לכם, מהם הסימנים שתוכלו לדעת את הדברים האלה באופן עצמאי. תישארו איתי. אז כשאנחנו מרכיבים עדשות מגע, העדשה נמצאת על החלק הקדמי של העין, על הקרנית. יש מקרים שהיא גדולה יותר ואפילו על הצבע הלבן, שזה נקרא הלחמית, ויש מקרים בעדשות קשות שהיא אפילו קטנה יותר והיא נמצאת על הצבע של העין, על הקרנית והקשתית. עכשיו כששמים את העדשת מגע, יש לה כימור ויש לה גם עובי. ברגע שהוא מונח בצורה מסוימת והוא פחות זז או יותר מדי זז, אנחנו מרגישים אי נוחות בעין. האי נוחות הוא הסימן הראשון להיכר שהעדשת מגע לא יושבת נכון, היא זזה יותר מדי או לא מונחת נכון בעין, או העובי שלה גדול מדי, כדי לדעת שהעדשה לא מתאימה לי לעין. סימן ראשון, נוחות. הסימן השני זה החדות ראייה. כשהעדשה יושבת נכון בעין ולא זזה הרבה או נעה הרבה על העין מסיבות של עובי או כימור, שזה התאמה נכונה, החדות ראייה יציבה וטובה. ברגע שהחדות ראייה לא מספיק טובה בעין, סימן שני לגלות שהעדשה לא מתאימה לי. הסימן השלישי ולא פחות חשוב זה אורך זמן ההרכבה של העדשה בעין. אם אנחנו מרכיבים את העדשות פחות מ10 שעות ביום, כי הלא נוח לי, כי מציק, מגרד, זה סימן שמשהו לא מתאים בעדשה שיכולה למשוך לאורך זמן ואפילו יותר מ10 שעות. ייתכן מאוד שיש יובש בעין, ייתכן מאוד שיש אלרגיה כתוצאה מהחומרים שאנחנו משתמשים עם העדשות מגע. יכול להיות שבאמת מהסיבה הראשונה שהעדשה לא יושבת טוב בעין, אורך זמן ההרכבה הוא פחות מ10 שעות. תבדקו עם איש מקצוע, תשאלו את עצמכם, תעשו ניסוי וטעייה, תחליפו חומרים, תגלו את הסיבה האמיתית, באופן עצמאי אפילו, למה לא נוח לכם להיות עם העדשות יותר מ10 שעות. אז כן, אלה 3 הסימנים החשובים לזהות אם העדשות מגע מתאימות לכם. זה לא משנה אם זה עדשות רכות או קשות. מה קורה כשאנחנו מעל גיל 40 וקשה לנו לקרוא, כשאנחנו שמים את העדשות מגע? שאלתם את עצמכם אם יש פתרון גם לזה? בסרטון הבא נדבר על עדשות מגע מולטיפוקל. יש כזה דבר שיכול לעזור לכם לקרוא וליהנות בקריאה עם העדשות מגע מבלי להשתמש במשקפי קריאה. נתראה בסרטון הבא, תעקבו, תישארו, תשאלו שאלות, אני כאן בשביל לעזור לכם. אז נשיקות, נתראה בסרטון הבא.